שלום חברים, כאן משה בועז, הסופר סתם שלכם. היום רציתי לדבר איתכם כמה מילים על נושא של בעיות בבתים. בעיה ספציפית שמגיעה המון למשרד אצלי והמון אנשים חוששים ממנה, הם סדקים קלים בטיטורה. בסדר? הצד של התפילין, כמו שאתם רואים, התפילין יש את החלק הזה, זה החלק הטיטורה. בסדר? אתם רואים אותו? החלק העליון פה זה הקציצה או הבית, והחלק השלישי, החלק איפה שעובר הרצועה, זה בעצם המעברתה. קורה המון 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 פעמים שישנם סדקים קטנים, דקים כחוט השערה, לפעמים הם טיפה יותר גדולים, סדקים בחלק הזה התחתון, והמון אנשים חוששים מזה. המון אנשים שולחים לי תמונות, שואלים אותי האם התפילין שלי קשרות בכלל, האם הם נפסלו, האם יש בעיה של פגיעה בפרשיות חלילה, אם יש את הפתח הזה? התשובה היא שאין שום בעיה הלכתית בכך שישנם סדקים בצדדים של התפילין פה, בחלק התחתון, זה נקרא טיטורה. זה קורה המון לתפילין של כולם, בסדר? ולמה זה קורה? זה קורה כיוון שהבית בנוי בצורה כזאת, שיש לו את החלק התחתון, זה הטיטורה התחתונה, ויש את הטיטורה העליונה, והם כל הזמן נדחפים החוצה. הטבע של הבית, כמו שאתם רואים, זה לצאת החוצה. ולמרות שבן אדם, או אנחנו הסופרים, המטפלים בתפילין, תופרים מאוד חזק את הבתים, ואפילו מוסיפים דבק, קורה המון פעמים שמרוב לחץ על פני זמן ממושך, הבית קצת נפתח. זה טבעי לחלוטין. ואין מה לחשוש מזה. אני אגיד לכם יותר מזה. בבתים של פעם, של אבותינו, של הסבים שלנו, של הסבא רבא שלנו, של נלך דורות אחורה, לכתחילה לא היו סותמים את זה בצורה כזו הרמטית, את התפילין. הם היו נשארים פתוחים ולא קרה כלום. כל עוד הבית נסגר, כן, על ידי תפירה, לא על ידי דבק, לא על ידי חומר אחר, אלא על ידי תפירה, אפילו אם ישנם צדקים, אפילו יש קצת פתח, זה ודאי קשר למהדרין מן המהדרין. אני אגיד לכם יותר מזה. יש אפילו דעה של החזון איש, שאומר שלא להשתמש בדבק בכלל בעת סגירת הבית. ולמה? שמה הדבר הזה בעצם מבטל את הסגירה על ידי התפירה. ואנחנו מחויבים לסגור אותו על ידי תפירה. לכן החזונישניקים, כן, המאוד מחמירים, לעתים מקפידים בעת שסוגרים את הבתים, לא לשים דבק בכלל, ולכתחילה, המון פעמים, יש להם פה איזשהו סדק ואיזשהו פתח. זה בסדר גמור. מתי כן צריך לחשוש? בכל זאת, כן ישנם מצבים שצריך לחשוש, וזה מתי שהבית נפתח, לא רק בגלל הלחץ להיפתח החוצה של הבית, אלא גם בגלל רטיבות. המון פעמים אנשים מניחים תפילין, הם לא שמים לב, הם מזיעים המון. לעתים אנשים מגיעים לתפילה לאחר שהיו במקווה, שיער שלהם רטוב, ומניחים את התפילין. לעתים זה יכול להגיע מאזור הבית צ'כי, כן? שבן אדם הלחות יורדת ונספגת באור של הבתים. ועם הזמן האור התחתון פה מתחיל להתעקם, כן? אם התפילין בעצם יושבים על הראש, כן? הראש הוא עגול. מאחר והוא עגול, כשהאור הוא לח, הוא נספג בלחות, והוא נהיה יותר חלש, הוא מתחיל להתעקם לצורה של הדבר שעליו הוא מונח. במקרה הזה זה מונח על הראש של הבן אדם או על היד שלו. שניהם מקומות עגולים, ולכן הבית מתחיל להתעקם. אנחנו קוראים לזה אצלנו, הבעלי מקצוע מקבל איזשהו חיוך הפוך, כן? ממש מתעקם, אולי יש לי פה, הנה, יש לי דוגמה של בית. אתם יכולים לראות, בסדר? הבית פה התעקם כלפי מטה. זה בית במקרה פתוח, אבל אתם יכולים לראות כשאני לוחץ, שהצדדים פה נשארים במרחק מאוד מאוד גדול. בסדר? מצב כזה, כשהבית סגור עם תפירה, אבל הוא במצב כזה, זה ודאי יכול להיות בעיה הלכתית מאוד חמורה, שכן ישנו פגיעה חמורה בריבוע של הטיטורה, וההלכה למשה מסיני שהטיטורה תהיה מרובעת, ולכן חייבים לשים לב, אבל לא לדאוג. אם הסדק הוא מאוד קל, אין מה לחשוש. אם הסדק הוא מאוד גדול והבית מתחיל להתעקם,
התחיל להתעקם, אתם צריכים להגיע לטיפול אצל מישהו שהוא מומחה לתפילין, יודע לטפל בזה, אם צריך הוא יודע לתקן, אם צריך במקרים מאוד חמורים, לפעמים צריך להחליף את הבית, כל מקרה לגופו, בסדר? ובכל זאת, במקרים, ברוב המקרים שאנשים מגיעים עם סדק קל, אין בזה שום בעיה ואין מה לדאוג. שיהיה לכם יום טוב, הרבה בריאות, תשמרו על עצמכם במצב היום.